אהלן, היום אנחנו נעשה שיעור על פריסת האופציות של מקצב שנוגן בתקליט של אלן קרון. אני דגמתי את המקצב הזה הרבה, אני אדגים אותו שוב פעם ואני אפרוס את האופציות שאפשר לעשות עם המקצב הזה. זאת בעצם הייתה האופציה הראשונה. האופציה השנייה היא פשוט הפוך עם יד שמאל. אני אדגים רק את הידיים ובסוף נדגים גם את הרגליים. צד שמאל. עכשיו אנחנו נעשה יד יד, זאת אומרת חצי חצי, חצי ימין חצי שמאל. נעשה חצי ימין חצי שמאל, אבל הפוך עם מה שהיה עכשיו. עכשיו אנחנו נדגים את האופציה הבאה, שהיא בעצם יד אחת. אופציה הבאה, יד שמאל. אופציה הבאה, פעם ימין, פעם שמאל.